חברים, אנחנו הולכים להחזיר את הכוח לעם. וכדי לעשות את זה, אנחנו הולכים לבצע רפורמה מקיפה בכל מערכת המשפט במדינת ישראל. הרפורמה שלנו יושבת על 3 רגליים עיקריות. 1, שינוי שיטת בחירת שופטים. תסכימו איתי שאין שום היגיון בזה שהשופטים משכפלים את עצמם, ממנים את החברים שלהם איך שהם רוצים. אנחנו נשנה את הוועדה לבחירת שופטים באופן שלכם ולי תהיה שם יותר השפעה, ואפשר יהיה להביא מגוון רחב יותר כשאתם ואני יהיה לנו מה לומר בו. אנחנו נדרוש שימוע לשופטים לפני המינוי. הם הרי רוצים לעסוק בסוגיות פוליטיות, נכון? הם כבר מזמן לא מתעסקים רק בתפקידים הקלאסיים. מותר לנו לדעת מה הם חושבים לפני שהם מתמנים. אגב, זה קיים בכל העולם. מה שטוב באמריקה, טוב לנו. 2. אנחנו נגדיר בחוק את הסמכויות והתפקידים גם של בית המשפט העליון וגם של היועץ המשפטי לממשלה. תתפלאו, אבל שני הגורמים האלה היום עושים מה בראש שלהם. אין שום היגיון בזה שמערכת תקבע לעצמה את גבול הסמכויות שלה, נכון? אנחנו צריכים לקבוע בצורה מסודרת מה מותר לבית המשפט ומה אסור. אנחנו צריכים לקבוע בצורה מסודרת מהם תפקידי וסמכויות היועץ המשפטי לממשלה. זה לא קיים עד היום, זה יקרה. 3. רפורמה מקיפה בכל מערך הייעוץ המשפטי לממשלה. הבסיס, פיצול סמכויות היועץ המשפטי לממשלה. אין שום היגיון בזה שאותו אדם גם מייעץ לממשלה מה היא צריכה לעשות, ואותו אחד שגם יגיש כתב אישום נגד הממשלה אם היא תחליט שהיא לא שומעת לעצות שלו. זה מצחיק, הרי זה לא עצות, זה פקודות. אנחנו נהפוך, יהיה יועץ משפטי לממשלה בנפרד, יהיה תובע כללי בנפרד, ודבר אחרון, היועצים המשפטיים במשרדי הממשלה יהיו כפופים לשר הממונה, ולא ליועץ המשפטי לממשלה. כמו שאתם בוחרים את עורך הדין שלכם, כך כל שר יוכל לבחור את עורך הדין שלו שייעץ לו. באופן הזה, אנחנו נחזיר את הכוח לעם ולנבחרי הציבור. אז בואו איתנו לבית היהודי, ויחד הכוח חוזר אלינו.